הנה העץ המהולל. רואים כאן עץ, גזע של עץ שנקרט באמצע והוציא עלים. הוציא גבעולים. יבש, שני הכיוונים. הנה, תסתכלו כאן. יבש לגמרי. בצד השני גם יבש לגמרי. בצד השני. תסתכלו. אין אדמה, אין מים, אין כלום. והשתבע שמו לעד. הצמיח עלים בלי כלום. אני מאמינה את זה כמו נס. תסתכלו איזה יופי. תסתכלו, הנה אחד קטן יצא פה. הנה עוד אחד קטן יצא. תראו את זה קטן הזה. הנה הקטן הזה. תראו את הגדולים יותר. השתבע שמו והתעלה. תראו איזה יופי. מראה ולבב. לא יאמן כי יסופר. לא יאמן כי יסופר. על המוזאיקה זה יפה. הנה כל המוזאיקה. תראו את המוזאיקה. שיושב על המוזאיקה. אבן. מה רבו מעשיך, השם כולם חומה עשיתם על הארץ קנייניך.